טוב, תזרוד לצבעים. עכשיו מחפשים את הצבע האפור. א', מסביב אין פ', אנחנו נמשיך הלאה. חפשו את האידאות א', גם פה אין פ' מסביב, גם פה. נמשיך לחפש את א', גם פה אין פ' מסביב. פה, יש פה א', אם מצאנו פ', פה. מצאנו פה גם פה, נעבור לצבע הבא, בורדו. חפשו ב', אתם רואים בית ב', חפשו ב', אתם תחפשו את העבר של הזה. הנה, בורדו. נוסיף את המילה בורדו. אתה מבין? אחר כך נעבור לעבוד, צבע עבוד. חפשו ו' שנראה לכם מים, ואחר כך תחפשו את הרש. הנה, ו', עבוד. נראה מה נראה. וכאן נעלה.